עם ישראל, בעזרת השם, השיעור, בעזרת השם, כל הדברי תורה וההתחזקות, יהיה להצלחת כל עם ישראל, בעזרת השם, לגאולה קרובה ברחמים, להצלחת כל החיילים שלנו, בעזרת השם, שנמצאים בכל מקום שהם, באדמה, באוויר ובים, וכל החטופים שלנו שיחזרו עוד היום, עכשיו, עכשיו, ברגע הזה, שנשמע בעזרת השם, את הבשורה שכולם חזרו הביתה, בריאים בגופם ובנפשם כמה שאפשר. אז נפתח באיזה בדיחה חמודה. איזה אחד אמר לחבר שלו, תשמע, שמעתי שקרח עם וודקה מזיק לכליות, וקרח עם וויסקי מזיק למעיים, וקרח עם קולה מזיק לשיניים. אז שמע, הקרח הזה ממש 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 לא בריא. אז בעזרת השם באמת שיהיה ככה הרבה הרבה שמחה וישועות לעם ישראל. אז הגמרא במסכת ברכות כותבת שכל האומר מזמור תהילה לדוד שלוש פעמים ביום מובטח לו שהוא בן עולם הבא. כן, כל מי שאומר מזמור המוכר והידוע אשרי יושב ביתך, שאומרים פעמיים בשחרית ופעם אחת במנחה, אז הוא מובטח לו שהוא בן עולם הבא. והגמרא באמת מביאה שני טעמים. טעם ראשון, כיוון שהמזמור הזה, כן, מה מיוחד במזמור הזה, שככה מי שאומר אותו, הוא זוכה להיות ככה, כזאת זכייה גדולה. טעם ראשון, כיוון שבמזמור הזה, מי ששם לב, הוא מסודר לפי האלף-בית, כן, לפי האלפה-בית. שכל המזמור הזה זה שבחים ותשבחות והודעות להשם וברכות להשם, שמסודר לפי האלף-בית. שיש בזה איזה שבח מיוחד, כן, שזה לפי האלף-בית, זה משהו ככה מיוחד. כן, זה לא עניין בדיוק מה מיוחד, אבל יש איזה שבח מיוחד שזה לפי האלף-בית. וטעם נוסף, כיוון שיש את הפסוק הידוע והמפורסם, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, שככה כולם מכוונים טוב טוב בפסוק הזה. שגם, אז אומרים מה ומה מיוחד בפסוק הזה, שזה בעצם הפסוק שמבטא את הביטחון בהשם, שכל הפרנסה שלנו זה מיד השם יתברך. כן, התחילת הפסוק הקודם, עיני חולה לך יסברו, כן, שהעיניים של האדם פונות להשם, ואתה נותן להם את אוכלם ביתו, ועד השם נותן את אוכלם ביתו, פותח את ידיך, שזה בעצם השפע, מסביע לכוחי רצון. ובעצם, מי שבעצם חי את הפסוק הזה, שהוא מאמין שהכל מהשם, והשם זן אותו, מפרנס אותו, אז הוא זוכה. עכשיו עדיין, ככה באמת, אני תמיד אמר לי כזה, בסדר. טעמים יפים, אבל כאילו מה, זה כאילו, בגלל זה אדם זוכה באמת לכאלה מעלות גדולות ודברים חשובים. אז באמת ראיתי פירוש נוסף מאוד יפה, שלמה כל האומר מזמור תהילה לדוד בכל יום שלוש פעמים, מובטח לו שבן עולם הבא, בגלל הפסוק שבתוך המזמור הזה יש את הפסוק, טוב אדוני לכל ורחמיו על כל מעשיו. כן? שמה זה, מה בעצם הפסוק הזה אומר? מה מיוחד בפסוק הזה? שבזכות הפסוק הזה, המזמור הזה נבחר להיות כזה מזמור חשוב עם כל המעלות. אז רבי נחמן מברסלב, הוא מסביר את הפסוק טוב השם לכל. מה זה אומר טוב השם לכל? טוב השם לכל, כפשוטו. השם יתברך טוב לכל הדברים. השם טוב לפרנסה, השם טוב לזיווג, השם טוב לשלום בית, השם טוב ללימוד תורה, שם טוב לשמירת העיניים, מה הכוונה? הכוונה היא שהשם טוב בלעזור ולפעול ישועות בכל העניינים. שהשם טוב בכל הדברים. זאת אומרת שאדם צריך לדעת, אנחנו צריכים לדעת להכניס אצלנו ללב, שבאמת השם יתברך הוא טוב לכל הדברים. ולא רק שהוא טוב, הוא הישועה והפתרון לכל הבעיות שלנו, שכל הבעיות שלנו בחיים, וכל הקשיים שאנחנו עוברים, ודברים שאנחנו חווים, הישועה האמיתית נמצאת אצל הבורא. וודאי, כאילו, כולם יודעים, כולנו אומרים, כן, ודאי, הכל מהשם, הפרנסה מהשם, אבל, ושלוש נקודות, וכל אחד עם הבעיות שלנו, עכשיו, כן, איך אומרים, לב יודע צערת נפשו, שעכשיו אדם, לא עלינו, יש לו איזה בעיה רפואית, ישר מרימים טלפון, טוב, נקבע טוב בקופת חולים, נברא איפה יש רופא יותר טוב, לצערנו, וגם שאנחנו יהודים מאמינים, ויגידו לך, תגיד, ודאי, ודאי שהשם הוא רופא הכל, אבל, שלוש נקודות. ולכן זו נקודה שאנחנו נורא צריכים באמת לחזק אותה בלב שלנו. בסוף הרי למה? בסוף מה? אם אדם באמת מאמין שהכל מהשם, אז למה אנחנו באמת לא פונים? לא פונים להשם. אם אנחנו באמת מאמינים שהכל מהשם, למה אנחנו לא פונים להשם? כמו שבאמת נמשל את זה למשל מאוד יפה,
יש איזה, היה איזה גביר אחד, עשיר, עשיר ככה באמת, אחד קראו לו מוטי, עשיר, עשיר ככה גדול, שהוא באמת היה לו נכסים ומכוניות ובתים, ובאמת, בלי עין הרע, תפו תפו תפו, באמת, עשיר כקורח. ולמוטי שלנו היה בן חמוד וחביב, שהוא מאוד אהב אותו, והוא תמיד אהב לפנק אותו ולהשפיע לו שפעים ולתת לו ולהעניק לו. וככה, יום אחד, ככה, הבן שלו החליט, אבא, אני קצת יצא פה, קצת להסתובב, קצת זה, ככה קצת לגדול, וזה, קצת טוב. והוא הלך ככה לעצמו, לדרכו, והלך והסתובב, ופה ושם. ולאט לאט, הכסף הזל, ולאט לאט, הבגדים התבלו, והוא ניסה, ככה, עבד פה, ניסה קצת לגייס כספים, אסף פה, עבד פה, ככה, אבל לא הצליח עדיין בשביל לפרנס עצמו, והוא נהיה לאט לאט רזה, ככה, צנו, ו... אנשים ראו אותו, אמרו לו, תגיד, אתה לא הבן של מוטי? אתה לא בן של מוטי, הגביר? אמר, כן, בטח, אני בן שלו, בטח, זוכרים אותי, כן. אז אמרו לו, רגע, אז למה אתה נראה ככה? תראה איך אתה נראה, כל הבגדים שלך קרועים, אין חסוליות בנעליים, אתה מכילה, אתה נראה כולך, לא אכלת איזה חודש. למה אתה לא פונה לאבא שלך? אתה יודע, אבא שלך, אתה רק אומר לו, בויה, מוריד לך איזה מיליון, ועוד איזה בויה, עוד איזה מיליון, ואתה... זה רק ככה לפתיח, אתה מסדר אותך במה שאת צריך. למה אתה נראה ככה? אומר להם, כן, כן, אתם צודקים, אני יודע, אבא שלי הוא טוב, הוא ודאי, ודאי, אם אני אלך אליו, ודאי, הוא יעזור לי. אבל אין לי זמן, אני כל היום עסוק, אני הולך מפה, ואני, פה יש לי עבודות, ופה אני עושה ככה, ואני פשוט כל היום עסוק, ואין לי זמן ללכת, לבקש מאבא שלי את מה שאני צריך. הם מסתכלו עליו, תגיד, אתה נורמלי? או לפחות גם לא אמרו לו את זה, כל אחד יחשוב מאיתנו, מה היינו חושבים? מה אתה באמת? אתה מטומטם? אין לך זמן ללכת לבקש, אתה כל היום רץ במלחמות, להשיג דברים, נעשה כאן מכאן, ואתה לא פונה לאבא שלך שהוא בשני אחת יכול לעזור לך, ברגע אחד יכול לעזור לך. באמת כל אחד יכול להזדהות עם המשל הזה, שבאמת אנחנו במובן מסוים, גם נראים ככה, כמו הבן הזה, שלצערנו כל אחד, באמת עם הקשיים שלו ועם הניסיונות שלו, וכל אחד באמת, בדור שלנו ובניסיונות, כל אחד באמת, הוא חסר לו פה פרנסה, והוא עיכוב הזיווג, והוא בעוד בילדים, והוא בשלום בית, והוא ברוחניות, הוא מנסה לשמור את העיניים, הוא רוצה, מנסה ככה, עצות, עניינים, ולא מצליח, והוא פה, כל אחד עם העניינים שלו, ופשוט לא מצליחים, ובמקום, פשוט ללכת לטוב השם לכל, ללכת לבורא עולם, שהוא אבא שלנו, שהוא אוהב אותנו, שבאמת הכל אצלו, כל המפתחות, הוא השדכן הכי טוב בעולם, והוא הוא שר האוצר לא רק של המדינה, של כל העולם, כל הכסף בעולם אצלו, הכל עובר דרכו, והוא המדריך לחינוך הכי טוב בעולם, והוא המשכין שלום בית הכי טוב בעולם. בעולם הוא טוב לכל, הוא באמת הכי טוב לכל. אלא אנחנו, ולמרות זאת, אנחנו יודעים את זה, איפשהו שם ככה במוח בזה, אבל למרות זאת אנחנו לא הולכים, לא הולכים ולא פונים, ולא משתמשים בכוח הזה, בכוח העצום הזה. ולא משתמשים, ולא הולכים ומבקשים, ובאמת, באמת עם כל אחד לחשוב עם עצמו, באמת הרי למה אני ככה מתנהג? למה אני לא הולך להשתמש בכוח הזה? אז, וכנראה לכן, למה זה ככה? כי באמת בשכל, אנחנו באמת, כל אחד אנחנו מבינים, ויודעים בטח הכל מהשם, והשם הוא טוב, כל מה שאני צריך זה מהשם, והשם הוא, כל הפרנסה מהשם, והשם הזיווגים, אבל זה נשאר בשכל שלנו, זה לא יורד ללב שלנו. זה כן, אנחנו צריכים, כתוב, וידעת היום, והשבועות האלה לבביך. יש את הידיעה, את הידיעה בשכל, אבל המטרה שלנו זה לא רק לדעת, זה להכניס את זה, להכניס את זה ממש ללב, את הידיעה הזאת, להכניס אותה ללב, להכניס ללב שבאמת, שבאמת השם באמת עושה הכל, שלא רק נדקלם את זה במשפטים, כן, כן, הכל מהשם, הכל מהשם, כן, אבל, ונפשיר את החיים שלנו כמו אותו בן אני, כמו אותו בן עשיר, שחי כמו אני. אנחנו צריכים לראות איך אנחנו מצליחים באמת, באמת להכניס את זה ללב, להכניס את זה, באמת שנחיה את זה בלב שלנו, שבאמת השם ברך הוא אבא שלנו, והוא אוהב אותנו, הוא אוהב אותנו, והוא רק רוצה לתת לנו. כמו שהרמח"ל כותב בפתיחה למסילת ישרים, שהקדוש ברוך הוא, למה הוא ברא אותנו? בשביל להיטיב ברואיו. השם ברא אותנו רק בשביל לתת לנו, רק לתת לנו. כל הסיבה שאנחנו חיים פה זה כי בורא עולם רוצה להשפיע עלינו, להשפיע עלינו שפע בגשמיות, שכל אחד יהיה לו בית ו... וילה כמה שהוא צריך, ושפע, ואוכל, והכל, ובגדים, וכל מה שהוא צריך, ובין ברוחניות, שאדם, כל אדם ילך, וידע את כל התורה, ויהיה שומר עיניים, ויהיה צדיק, ויהיה לו שלום בית, והשם רוצה, בשביל זה השם ברא אותנו, שבאמת נחיה את כל הטוב הזה.
אלא מה, אנחנו, אין לנו זמן לבוא לקחת את השפע. אין לנו זמן, כי איך לוקחים את השפע? לבוא לבקש, לבקש מהבורא, לבנות כלים, לבנות כלים לקבל את השפע. אין לנו זמן לבנות, לקבל את כל השפע שמחכה לנו, שבורא עולם רק הוא מחכה כבר, הוא רוצה לתת לנו. הוא גם מחכה כבר להוריד לנו את השפע, אבל לנו אין לנו זמן. אנחנו עסוקים בלנסות כאן, להשיג פה, להשיג פה, לרוץ מצאת החמה, לצאת הנשמה, ולצאת בסוף בידיים ריקות. ולכן נחזור לפסוק טוב, נחזור למזמור תהילה לדוד. למה כל מי שאומר תהילה לדוד שלוש פעמים ביום זוכה להיות בן עולם הבא? כי הוא זוכה לטוב השם לכל. מי שחי, שטוב השם לכל, זאת אומרת שהוא חי באמונה שהשם יתברך מנהיג את העולם, ואין עוד מלבדו, כי פשוטו, הוא חי את זה בכל ליבו, בכל רמה חבריו, ושצרק ידיו, שבאמת כל בעיה שיש לו, קודם כל פונה בורא עולם, תודה רבה, בורא עולם, אני יודע שהכל אתה איתך, אתה עושה, כמו שאתה יודע את הבעיה, הפתרון של הבעיה גם נמצא אצלך. נכון, לפעמים, בסוף גם, אנחנו חיים בעולם המעשה, ואדם צריך לעשות על השתדלויות ודברים, אבל לזכור שבסוף, הנקודה השורשית והכל, זה מבורא עולם, והשם הוא עילת כל העילות, סיבת כל הסיבות, והכל זה בגלל, זה הכל מבורא עולם. לחיות את האין עוד מלבדו. ולכן, כל מי שבאמת חי את זה, הוא זה יכול להיות בן עולם הבא. כי בסוף זה צריך לדעת שזה התכלית שלנו. זה התכלית שלנו, ידבק בשם. כמו שכתוב בזוהר הקדוש, שהתרי"ג מצוות שקיבלנו, כל התורה שקיבלנו, זה תרי"ג עיתין בשביל לזכות לקיים את התכלית. כן, מה הכוונה? הכוונה היא שהזוהר הקדוש מסביר לנו שכל התרי"ג המצוות שלנו זה תרי"ג עצות. איך לזכות לדבק בשם, שזה בעצם התכלית, איך לזכות את התכלית שלנו. שבסוף מה התכלית? התכלית זה לדבק בשם. לחיות באמונה שלמה שאין עוד מלבדו. בשביל זה יש לנו לקרוא תורה והמצוות. ולכן מי שזוכה לחיות את זה, אז הוא באמת מובן למה הוא זוכה לבין עולם הבא. ובין עולם הבא זה לא רק בעולם הבא, זה גם בעולם הזה. כבר בעולם הזה הוא זוכה לחיות בגן עדן. כי מי שחי באמונה הוא חי בגן עדן, מי שחי באמונה, וכמו שרבי נחמן מברסלב אומר, שכל הצרות והאיסורים, מחמת חסרון הדעת, כן, כל הבעיות שלנו, זה בגלל שאין לנו דעת, אין לנו אמונה, אין לנו אמונה שאנחנו באדם של השם, ולכן אנחנו גם לא פועלים ישועות, כי אנחנו מנסים בכל מיני דרכי עיקוף, עוקפים, מנסים מכאן להשיג ישועות, בסוף יוצאים בידיים ריקות, וגם אם יש בעיות שאנחנו לא מצליחים לראות את בעיניים גם את הפתרון, ומבינים איך זה טוב, מי שחי באמונה, הוא מבין, רגע, זה מבורא עולם. אז השם אוהב אותי, אז הכל טוב. אז יש לו את הכלים גם באמת, למרות שגם אין לו את הישועה בטבע, ממש, את התוצאה שהוא היה רוצה. הוא מצליח להגיע באמת לאמונה שאם השם רוצה ככה, והשם אוהב אותי, תודה להשם, הוא שמח, הוא באמת שמח בזה. באמת שמח, באמת מודה להשם. ולכן הוא באמת חי בגן עדן, הוא חי בגן עדן כבר בעולם הזה. ולכן כל האומר תהילה דוד בכל יום, הוא זוכר להיות בן עולם הבא. השאלה היא, עכשיו באמת, איך אנחנו זוכים באמת להוריד את זה מהוידעת היום והשבועות האלה בבך? טוב, הבנו, השם עושה הכל, הכל מהשם. השאלה היא באמת, איך אנחנו מצליחים לחיות את זה? איך אנחנו באמת נצליח לחיות את הדעת הזאת, את האמת הזאת שאין מלבדו? ופעם הבאה שיהיה לי איזה בעיה רפואית, אני לא קודם כל אבדוק איפה יש רופא יותר טוב. אני קודם כל ירים את העיניים לשמיים ויגיד, בורא עולם, משתבח שמך לעד, תודה רבה על, על, על המחלה שנתת שונאי ישראל. ונזכור שהישוע זה מהשם יתברך. נזכור שהישוע אצלו. וגם בסוף נלך לרופאים. כי אנחנו בעולם המעשה ויש השתדלות ואין מה לעשות ויש פה הרבה דברים, אבל אנחנו נזכור בלב שלנו שבאמת הכל זה מהשם יתברך. אנחנו נזכור, ואם אדם חייב להיות לו בעיה של פרנסה והוא צריך איזה הלוואה, הוא לא יחפש איפה יש לי פוגמחים או משכנתות או דברים. קודם כל נלך למי שטוב לכל, נלך לבורא עולם, שזה מה שהשם רוצה, שנפנה אליו, שנזכור שהוא אוהב אותנו, והוא רק רוצה, הוא רוצה לתת לנו. אז איך אנחנו נזכה באמת לחיות ככה? אז דוד המלך כותב בתהילים, והשלה הקדוש מסביר את הפסוק בתהילים, ובפסוק הזה אנחנו נלמד, דוד המלך בעצם מלמד אותנו איך אפשר לזכות לחיות באמונה. אז כתוב בתהילים, פסוק אחד, האמנתי כי אדבר. כן, האמנתי, איך אדם זוכה להאמין? כי אדבר. על ידי הדיבור. על ידי הדיבור, אדם זוכה לחיות אמונה. אז מה הכוונה? הכוונה היא על ידי דיבורי אמונה. על ידי שאדם מרבה לדבר דיבורי אמונה. ומה הכוונה לדבר דיבורי אמונה? אז קודם כל הוא לומד אמונה. קודם כל, אדם צריך לדעת, אנחנו חייבים ללמוד אמונה. ללמוד אמונה זה אמנם, זה אמונה, שהכל מהשם. אמונה יש לה שכלים, יש לה הבנות, יש לה עמקויות, יש לה דקויות. ללמוד, אדם צריך ללמוד ולעיין, כמו שאדם מעיין בגמרא, תוספות, עניינים, ראשונים, אחרונים, צריך לעיין באמונה. לעיין
לעיין, זאת אומרת, ללמוד, להבין מה זה אמונה, מה האמונה אומרת, מה השם, להאמין כמה, להבין, לדעת, ללמוד, באמת, וברוך השם יש הרבה ספרים היום, באמת שהם ככה מסבירים, ובאמת כל אדם צריך לחפש ספרים, ספרים של אמת, שמבררים את הנקודות אמת של האמונה, כי גם פה אדם יכול להגיע לאמונות לא אמיתיות, יכול להבין, השם חס שלום, חס שלום, חס שלום, השם לא, השם רע, חס שלום. אם אדם מאמין שהשם זה, אז חס שלום, זה לא נקרא בכלל אמונה. אדם צריך באמת לחפש את הנקודות אמת של האמונה. כן, כתוב אמת ואמונה. אמונה זה הולך עם אמת. אדם קודם כל צריך לברר את השכלים של האמונה, האמיתיים, אמת לדעת מה זה אמונה. ואז הרבה לחזור על המשפטים. דוגמה, אדם, דוגמה, אדם, הכל מהשם, הכל מהשם, השם אוהב אותי תמיד, השם ברך תמיד אוהב אותי, ותמיד יהיה לי רק טוב, ויהיה לי עוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, כמו שהצדיקים למדים אותנו. אז אדם צריך באמת הרבה לחזור על זה, לחזור על זה, כן, הוא לומד את זה, ומתבונן בזה, ומעמיק בזה, והוא הרבה חוזר על זה, ואז הוא הרבה מדבר, דיבורי אמונה, מדבר לעצמו, מדבר, הצקתי הבא, ומדבר, השם טוב, השם אוהב אותי, וגם ככה מעמיק על זה, ומעיין בזה וזה. ודבר שני, לבקש, לבקש אמונה, כי פשוטו, פשוט, צריך לדעת, שגם אמונה, אי אפשר לקבל, אלא רק מבורא עולם. כמו שהשם טוב לכל, השם טוב גם לאמונה. אדם צריך לדעת, שהשם ברך, הוא לא רק משפיע בגשמיות, וברוחניות, זה כל אדם, כפי מה שיש. אדם צריך לדעת, אם אדם לא יבקש, אם השם לא ייתן לאדם, גם ברוחניות, הוא לא יהיה לו, הוא לא יקבל. אם הקדוש ברוך הוא לא יחליט להשפיע לאדם שפע, עכשיו, של לימוד תורה, של הבנה בתורה, או שפע של שמירת עיניים, או שפע של אמונה, לא יהיה לו, לא יהיה לו את השפע הזה. ולכן צריך הרבה, הרבה, הרבה להרבות, לבקש מהקדוש ברוך הוא, אבא יקר, נתן לי אמונה. אנחנו רוצים להאמין בך. אדם צריך להגיד, אני רוצה להאמין בך, אבא. אני רוצה להאמין שאתה טוב לכל, שאתה מזווק זיווגים, ואתה נותן פרנסה, ואתה שומר עלינו, ואתה המאבטח הכי טוב. כן, אתה החייל מטכ"ל הכי טוב שיש. ואתה, אין, בכל דבר אתה הכי טוב. אבל אני רוצה להאמין בזה בלב. לא רק שאני אגיד, טוב, כן, השם טוב לכל, ואז פונים לכל השתדלויות. לא, שאני אחיה את זה בלב שלי, שהשם טוב לכל. ואיך חיים את זה? אז זה צריך פשוט לבקש. לבקש, לבקש. לבקש עם בורא עולם. אני אמרך, אבא יקר, תן לי אמונה, תן לי אמונה, ולפרט. לכן, נעשה ככה, נעשה סדר. לכן, אדם צריך ככה. דבר ראשון, הכי חשוב זה להשקיע זמן. להחליט מהיום והלאה. בעזרת השם באמת. אנחנו צריכים באמת לדעת שאין, אנחנו באמת חיים, בפרט עכשיו בדור שלנו, באמת, תקוות עד המשיך, ממש ברגעים האחרונים, בעזרת השם לפני ביאת גואל, שיבוא בעזרת השם היום, בעזרת השם ברחמים. שכבר רבנו, כבר רבי נחמן, כבר גלה לנו, והמון צדיקים אמרו שבדור של המשיח יהיה ניסיונות קשים באמונה. ואנחנו כבר רואים את זה על הבשר, רואים את זה, זה לא צריך כבר שיגידו לנו, אנחנו כבר חיים בתוך הנבואות האלה. אבל כבר אמרו לנו שיהיה דור קשה, ורבי נחמן אמר, הוא אמר שבדור של המשיח יהיה מבול. אבל לא מבול של גשם, כי כבר הקדוש ברוך הוא הבטיח יותר שיהיה מבול של גשם. אז למה מבול? מבול של אפיקורסות. רבי נחמן אמר שיהיה מבול של אפיקורסות, ואמרה שאינזה לאנשים אפיקורסות מהשרבולים, אפילו לאנשים גדולים במעלה ויראת שמיים, היא פה אינזה להם מהשרבולים אפיקורסות. וגם הניסיונות, ועם כל הניסיונות שאנשים עוברים, באמת, כל אחד באמת, באמת, ממש ניסיונות לא פשוטים, שרואים בחוש את הקושי של הניסיונות. ואדם צריך לדעת, אם אדם לא יחליט, אני נלחם על האמונה שלי, אז הוא לא יצליח. הוא לא יחזיק בניסיונות. הוא לא יסבול, הוא יסבול, והוא גם לא יזכר, הוא לא יזכר גם את התכלית שלו, והוא גם יסבול. ואיך אדם צריך להחליט? טוב, אז מה, אז איך יהיה לי אמונה? אדם גם צריך לדעת. אדם לא יום אחד יקום בבוקר, אני מאמין. מהיום אני מאמין, והכל טוב, וסבבה. אין דבר כזה. אין דבר כזה. אם אדם לא יחליט, אני משקיע זמן בשביל לבנות ולקנות את האמונה שלי, אז לא יהיה לי אמונה. ועכשיו אם אדם יגיד, טוב, אין לי זמן, כי אם אני אברך כולל, אז טוב, אני לומד עד 5 בכולל, ויש לי את הילדים, ופה ושם, ולספקים, ועניינים, ופרנסה, ואם אני עובד, אז אני עובד, ואיפה יש לי זמן לנשמה? בקושי עכשיו אני חי. אז עוד למצוא זמן. אז בדיוק אנחנו חוזרים למשל של אותו בן עשיר, שכל השפע שלו מחכה לו, אבל אין לו זמן, כי הוא עסוק בכל כך הרבה דברים. אז אנחנו בדיוק ככה. כל אחד צריך להכניס את עצמו ללב. אני לא רוצה להיות אותו בן עשיר שחי כמו אני. ועכשיו יש לי פה מתנה. מה המתנה? צריך לדעת. הכלי לקבל הכל זה האמונה. האמונה בשם זה הכלי לקבל את הכל. חיים הכי טובים בעולם הזה, כי פשוטו חיים גן עדן. שלום בית, חינוך ילדים, פרנסה בשפע, דבקות בשם, הכל, הכל, אין, הכל, פשוט הכל זה אמונה.
וגם זוכרים לחיות התכלית, בשביל זה השם ברא אותי, בשביל לחיות אמונה, בשביל זה השם ברא אותי, לחיות אמונה. אז מה, אני אגיע, אדם יבוא אחרי 120 שנה, יעלה לשמיים, והוא יבוא עם, סיימתי את השס, כל הזה, תודעת יורה יורה, ידין ידין, עניינים, פה, חסדים. יגידו לו, מתוק שלנו, אשריך, אוהבים אותך, אבל את התכלית לא, את העיקר לא עשית, את העיקר לא עשית. אשריך שעשית הרבה דברים, ובאמת הכל מוארך, והכל, על הכל קבל שכר. חס שלום, אין, הכל תקבל שכר, חס שלום. אבל את העיקר לא עשית, מכילה. את העיקר שזה האמונה, היית ככה, ככה באמונה. כי לא עבדת על האמונה. ולכן אדם באמת צריך להחליט, בעזרת השם, בעזרת השם שהדיבורים יכנסו ללב של כל ליבות ישראל, באמת, בעזרת השם שנזכה באמת לקחת את זה למעשה, ולהחליט, אין, מה היום אני רוצה שהחיים שלי ישתנו. ובאמת, זה באדם שלנו. כי השם בך רק רוצה שיהיה לנו טוב, רוצה להשפיע לנו את כל הטוב. אדם צריך להחליט, מהיום אני משנה את החיים שלי. אני מפסיק לחיות בעירום ועריה כמו אותו בן עשיר מסכן, שחי כמו איזה, כמו לא יודע מה. אני רוצה להיות בן של מלך אמיתי. בן של מלך אמותי, אמיתי, שיש לי שפע בהכל, וחי באמונה, והעיקר שאני זוכר לעשות את הנחת רוח, הכי גדולה שהשם ברך, שזה להאמין בו ולהיות דבוק בו. ולכן אדם בלי נדר צריך להחליט לעצמו, אני, כי אם אדם לא יחליט את ההחלטה הזאת, זה לא יקרה. זה לא יקרה. כי היצר הרע, הוא יודע את כל התורה, ואת כל המצוות, והוא חכם, והוא יודע טוב מאוד איפה לגעת בנקודות. והוא יודע טוב מאוד את הנקודה הזאת, שזה דבר מאוד חשוב, ולכן הוא נלחם על זה. הוא נלחם על זה בכל הכוח. כל הכוחות הוא שם שם. לכן אדם צריך להחליט בלי נדר, אני מהיום משתדל, דבר ראשון להקדיש זמן. להחליט, כל יום אני, שעה ביום מקדיש, בשביל לעבוד על האמונה שלי. ומה אני עושה בשעה הזאת? דבר ראשון, להחליט, נגיד לי בלי נדר, חצי שעה ביום, אני לומד אמונה. מחפש ספר, טוב, יש ברוך השם היום המון שרים, מחפש ספרים ככה באמת של צדיקי אמת, שלומדים אותנו אמונה. לחפש ספר, באמת, ולהתחיל ללמוד אותו, באמת, אבל לא כאילו בשביל לסיים כבר ולסמן וי, הנה סיימתי. ללמוד בשביל לחיות אמונה, בשביל לאדם, לבוא עם המטרה הזאת, אני רוצה להאמין בשם. אני רוצה באמת להאמין בשם, באמת לחיות באמונה שלמה בשם, שהכל זה השם ברך, ואין לו מלבדו, והכל זהו. ולכן נתחיל ללמוד. ללמוד, כך כל יום ללמוד, ולעשות סיכומים, וככה עם מרקר, באמת, ללמוד בצורה רצינית, כמו שאחר אדם יושב על תוספות, להבין, ככה כן, פה ובגמרה, ועניינים, ככה ממש ללמוד, ללמוד את האמונה, ללמוד את השכל של האמונה, ללמוד את זה, ואחרי זה, לקחת את הדיבורים שלמדנו, ולדבר עם השם, לדבר עם השם, ולבקש, פתיר הדעת, שעצם הדיבור עם השם, על כל דבר שיהיה גם, זה לא אחר על אמונה, סתם לספר להשם מה עשיתי היום, ומה עבר עליי, ומה עשיתי ככה, זה עצם שאני, הדיבור עם השם, הוא כבר בונה בנו אמונה, הוא כבר מחדיר בנו אמונה, כי זה, אני חי עם השם, אני מדבר עם השם, השם איתי, השם פה, זה עצם זה שאנחנו מדברים, רק מדברים עם השם, זה כבר בונה אמונה, בפרט עם אדם, אז לכן עצם זה שאדם ישקיע זמן כל יום, להחליט אני מדבר עם השם, בסוף צריך לדעת מה שהשם רוצה מאיתנו, הוא רוצה שנדבר איתו, הוא רוצה שיהיה לנו קשר איתו, הוא רוצה שבאמת, חמן עלי בבית, השם רוצה את הלב שלנו, את הלב שלנו, ועיקר הלב זה הדיבור בשפה שלנו, כמו שהרמב״ם, הרמב״ם הקדוש עליו השלום, הוא כותב בהלכות תפילה, פרק א' הלכה ב', שמצוות תפילה מדאורייתא. זה פשוט לדבר עם השם, בלי סידור, בלי תהילים, בלי כל מיני דברים, פשוט לדבר עם השם, פשוט ללכת לאיזה פינה בחדר, לאיזה בית כנסת בצד לבד, לאיזה גינה, לאיזה שדה, לאיזה יער, פשוט לדבר עם השם, פשוט לדבר איתו בשפה שלנו, להודות לו על מה שיש, כי זה טבע, זה אנושי, זה פשוט קודם כל לפתוח בתודות להשם, ולבקש מה שצריך, ובפרט לבקש על האמונה, באמת צריכים לזכור, אנחנו באמת, בדור שלנו, אין, האמונה זה רק מתחזק מיום יום, הצורך באמונה, והניסיונות שיעברו עלינו, רק מיום יום להתחזק, ואם אדם לא יחליט, אני מתחיל להילחם, לעבוד על האמונה שלי, ולהילחם על האמונה, אין, אז, בזאת השם שיהיה רק ישועות לעם ישראל, אבל אנחנו לא יודעים מה יהיה, ואדם רק צריך להחליט, אין, אני מתחזק באמונה, אני מתחזק באמונה, ואיך אני עושה את זה? אז שוב, ללמוד אמונה, ולדבר דיבורי אמונה, וגם אחר אדם לא דווקא בסדר של הלימוד שלו, כל היום הלכת עם משפטים של אמונה, כל מה השם אוהב אותי, השם אוהב אותי פה, אדם אחר מחכה בתור בסופר, אדם הולך פה עכשיו נוסע פה באוטובוס, כל הזמן הלכת להכניס ממש לכל הורידים, לכל מקום בגוף, אני חי אמונה, כל הזמן להכניס שם אוהב אותי, השם דרך עשו הכל, אין לנו לבדו, באמת באמת, לזכות, דרך אנחנו מצליחים להכניס את הנקודה הזאת לעצמנו ללב, שבעזרת השם באמת נזכה, באמת באמת להכניס את זה ללב, בפרט עכשיו, באמת שכל עם ישראל עכשיו באמת צריכים ישועות גדולות,
באמת מתפללים בבורא עולם שבעזרת השם שנשמע תפילתנו, שכל עם ישראל באמת נזכה בעזרת השם לישועות שלמות, ישועות שלמות בעזרת השם, וכל אחד גם שבאמת מן הראוי שיגדיל זמן להתפלל עם ישראל באמת ולבקש כל החיילים שלנו שבאמת נמצאים באמת כל שנייה בסכנת מוות וכבר כולם אנחנו רואים שערנו עם אח שבא נמצאים בכל מקום בארץ ועושים מה שמשמור אותנו. בקיצור, בעזרת השם ישועות, בעזרת השם גאולה קרובה ברחמים, אמן ואמן.